חודשיים וחצי מתחילת המלחמה, הרוב המוחלט של הפועלים הפלסטינים לא חזרו לעבוד בישראל. בתוך ישראל הקטנה חזרו 5% בלבד, כ-5,000 מתוך כ-100,000, והם עובדים במקצועות חיוניים לאור המלחמה, טיפול בקבורה או עובדים בבתי חולים. ביהודה ושומרון לעומת זאת, חזרו כ-20% מהעובדים מכל הסוגים, בערים דוגמת אריאל ובאזורי התעשייה. הסיבה היא, אלוף פיקוד המרכז הוא הריבון ביהודה ושומרון, והעסקת פועלים שם לא זקוקה לאישור של הדרג המדיני. מעסיקים ישראלים בשטחים פנו לצבא, ומפקדי החטיבות בכל אזור, או מפקד עוטף ירושלים במג"ב, גיבשו נהלי אבטחה למעסיקים שאפשרו את החזרה החלקית. מוחמד, שעובד כבר קרוב ל-30 שנה באזור התעשייה במישור אדומים, חזר לעבוד לפני חודש וחצי בנהלי אבטחה מחמירים. بيجي المشغل لموقع التفتيش في المسار الدومين هنا لموقع الشمريم يعني هو اللي بأخذنا من الشعر وفي المصنع لازم يكون شخص مسلح يعني لازم يكون شمير ممنوع تتجول في المنطقة الصناعية بس تظلك انت في المصنع ممنوع تتجول في المنطقة الصناعية. המעסיק מגיע למקום של השומרים והוא זה שלוקח אותנו מהשער של אזור התעשייה. בעבודה צריך שיהיה מישהו חמוש, שומר, ואסור להסתובב באזור התעשייה, אלא להישאר רק במפעל. כך מספר מוחמד. במקומות אחרים ביהודה ושומרון ניתנו תנאים אחרים, כמו העסקה רק בשעות הלילה. בנוסף ל8,000 שחזרו באישור, ביהודה ושומרון קל יותר להעסיק באופן פיראטי, כיוון שהפלסטינים לא צריכים לעבור מחסומים קבועים כדי להגיע לעבודה. בינתיים, הרוב המוחלט של הפועלים הפלסטינים, בהם כעשרות אלפים שעובדים בענף הבניין בישראל יושבים בבית. פועל מחברון מתאר את התסכול. ولا هيهم في مستوطنات الضفة عمال بتشتغل عبروها. ليش؟ طيب أنو أخطر قاعدين بيقولوا على الأمن ومش الأمن. طب ما نو أخطر مش عمال الضفة؟ ليش ما حدا بيحكي؟ ولا عمال الضفة يوم بعبروا على إسرائيل بدهم يسووا بلغانات. בהתנחלויות הפועלים עובדים ואף אחד לא מדבר על זה. מדברים על הביטחון. הפועלים בגדה לא מסוכנים, וביום שהפועלים בגדה ייכנסו לישראל הם ירצו לעשות בלגנים. כך תיאר אחד הפועלים. הפעם האחרונה שעובדים פלסטינים לא עבדו בישראל במשך תקופה כל כך ארוכה הייתה בצוק איתן, אבל ככל שעובר הזמן נראה שהמצב דומה יותר לזה שהיה באינתיפאדה השנייה. שם פלסטינים לא נכנסו לעבודה בישראל במשך יותר משנה וחצי, וגם כשהחלו להיכנס לקח שנים ארוכות עד שהכמויות חזרו למה שהיה לפני כן.